שלי הוא עובר לירושלים. אני עושה לו סרט של ברוך הבא לירושלים, כי אנחנו חוגגים 5 שנים ביחד. אז אני רוצה שאנשים ירושלמים יגידו לו ברוך הבא ויספרו לו קצת על ירושלים. תום, אני אברך אותך בבואך לירושלים, עיר הבירה, עיר הנצח של ישראל. אני מצפה לראות אותך בשולחן הבריאות שלי, כמו שאתה רואה את חברתך, מה שמע? מיכל מזמינה אותך כבר, מכינה לך את המסלול של החיים יחד בירושלים, כדי לנשום את החיים הטובים יחד עם מיכל בירושלים. יש לי משקאות שירפאו אותך וילבלבו אותך. אני מברך אותך ברוך הבא, ואני מקבל פה משקה הוליסטי שלא תשכח אותו לעולם, מהזמן שהגיע, אולי אתה תעשה את הגאולה, יהיה ברור. זה כמו מטחנת בשר, מכניסים אותו יפה, יוצאת תכונה בסוף. שיקשיב לאישה, אחרת החיים שלו לא יוקדש. הנה אני מקשיב לאשתי, החיים שלי ברוך השם טובים. הטובים חמה לחץ בינתיים כך מהמשקה המהולד. ילדותי ירושלים, לדגים. אני אספר לך מה, החבר שלי הוא עובר לירושלים. אני רוצה לעשות. בכל תל אביב, בכל חיפה, בכל שתביאו חיים טובים ותהיו תמיד שמחים. העיר הזו, עיר שמושכת את החיפאים, אצלכם יש גזים, טוב, ברוך בואך לירושלים. יהיה ירושלמי ושיהיה אוהד בית"ר. יש על המתארים? כן. ומעבר לזה אתה מגיע לבנייני האומה, ולאחר מכן אתה מגיע לרחוב יפו המרכזי בירושלים, שיש לך הכל שם, איפה לבלות, איפה ליהנות, איפה לטייל, וברוכים הבאים לירושלים. אנחנו נדאג שלא תקבל לקנסות שתגיע. מלא במיה! מעולה. מה? מה מאמי? זה לא לי, זה לחבר שלי, אני עושה לו סרט של ברוך הבא לירושלים. יראה אותי. יראה אותך. תגיד לו ברוך הבא לירושלים. קוראים לו תום. תום, ברוך הבא לירושלים, עיר הקודש, אתה לא יודע כמה תהנה. לא, לא!